שלום חברים, פותחים כאן את הבוקר בנמל אשדוד, בטרמינל של הנוסעים הנכנסים או יוצאים לארץ לכל מי שרגיל להשתמש בשירותי הקרוז למיניהם, שלצערנו בעקבות המלחמה האולם הזה היום ריק, כנראה שהוא רוב הזמן ריק, אבל היום באנו לכאן לא כדי לשוט ליעד בחול, אלא כדי לפגוש מותג רכב חדש שהגיע לישראל, עבר את המכס כמו שאתם רואים, הוא נמצא כאן מאחריי, מותג ג'קו, אחד מצמד מותגים חדשים שמגיעים לארץ על ידי כל מוביל, יחד עם האומודה, שניהם הם מותגים של חברת צ'רי הסינית, שמיועדים לשיווק עולמי ובעיקר לאירופה וגם לארץ. היום אנחנו פוגשים את הדגם הראשון שהוא מגיע מתוצרת ג'קו, ה-J7, כאשר בתחילת 2025 יגיע לכאן גם דגם ראשון של אומודה, שזה המותג כאילו היותר מעוצב וסטייליסטי שלהם. ובמהלך השנתיים הקרובות אמורים להגיע לכאן לא פחות מ-14 דגמים חדשים מתוצרת ג'קו ואומודה. עבור כל מוביל, אגב היבואנית, מדובר במותג הרכב הסיני השלישי שהיא מתחילה לייבא לארץ. הוא מצטרף אצל היבואן גם למותגים אורה וסמארט החדשה ששניהם מגיעים אלינו מסין. אז כמו שאתם רואים, יש לנו כאן דגם חדש, ג'קו J7 SUV, שמתחיל את השיווק שלו בישראל קודם כל בדגמי בנזין, כאשר בהמשך יגיעו גם דגמי פלאג-אין הייבריד, ובהמשך היותר רחוק יגיעו לכאן גם דגמים חשמליים של ג'קו. האם יש בכלל שוק ל-SUV סיני עם מנוע בנזין בישראל? אז מסתבר שכן, כי אנחנו ראינו שלפני פחות משנתיים השיקה בארץ פריסבי את מותג צ'רי הסיני, שזה למעשה חברת האם של ג'קו ואומודה, שהשיווק החל כאן עם שלל דגמי בנזין, ורק אחרי זה התעדכן גם בדגמים חשמליים. ואנחנו ראינו את ההצלחה המרשימה של צ'רי בשוק הישראלי. זאת אומרת שבהחלט יש בסיס לרכבים כאלו. בכל מוביל מבטיחים לנו רכב שהולך להיות מאוד מיוחד בקטגוריית ה-SUV בנזין. מתחרה לדגמים כמו יונדאי טוסון, קיה ספורטאז', מזדה CX-5, וגם האח החורג הלא זהה שלו, צ'רי טיגו 7. בואו נראה מה יש לו לחדש, אבל עוד לפני כן, אני אשמח אם תעקבו אחריי, תעשו לי סאב לערוץ, לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו, אני כמובן זמין לשאלות כאן בתגובות למטה, בואו נתקדם. הולך להיות מעניין בשוק ה-SUV, כך מבטיחים לנו בכל מוביל היבואנית, עם השקת הג'קו J7 בישראל. לא יודע אם שמתם לב, אבל 69% מכלל מחירות הרכב החדש מתחילת השנה בארץ, משתייך לשלל דגמי ה-SUV, אין מה לעשות, הם השתלטו על השוק, נדמה שכמעט כולם אוהבים לשבת גבוה ולחשוב שהם נוסעים בג'יפ. העיצוב הוא מרשים, עיצוב של SUV קשוח, אפילו בניחוח פרימיום, המידות שלו הן מידות שמקובלות לקטגוריית ה-C-SUV, מה שנקרא של הג'יפונים המשפחתיים, 4.5 מטרים לאורך, 1.86 מטר לרוחב וגובה של 1.67 מטר. בכלל, אם נסתכל על החלק האחורי של המכונית, האחורי והצדדי האחורי, אני רואה פה דמיון לריינג' רובר איבוק היוקרתי, והאמת שזה לא מפתיע כל כך, משום שמי שאחראי על מחלקת הייצוא של ג'קו, הוא צמד מעצבים שעברו לעבוד בחברה לאחר שהעבודה הקודמת שלהם הייתה בתור מעצבים בחברת JLR, מה שנקרא יגואר ולנד רובר. הדגם משובק בארץ בשלוש גרסאות לבחירה, שלושתן עם מנוע טורבו בנזין 1.6 ליטר שמפיק 147 כוחות סוס, משודח לתיבת הילוכים אוטומטית, כפולת מצמדים עם 7 הילוכים. הגרסה השלישית היא גרסת ה-4x4 שמצוידת באותו מנוע. הביצועים כאן הם 10.8 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש בגרסאות הרגילות, או 12 שניות בגרסת ה-4x4. ה-J7 יוצא בחמישה צבעים לבחירה ובשלוש רמות גימור, כאשר כבר מגרסת הכניסה אקזקיוטיב, המכוונת ככל הנראה בעיקר לצייר רכב, האבזור כולל חישוקי גלגלים קלים 19 אינץ', ידיות פתיחת דלתות נשלפות,
תאורה תלת קדמית ואחורית, מושבי אור טבעוניים, מושבים קדמיים מתכווננים חשמלית, מסך מולטימדיה בגודל 13.2 אינץ', תאורת אווירה היקפית במגוון צבעים, מצלמת 540 מעלות, המאפשרת גם ליהנות משלדה שקופה כביכול עם יכולת ראייה מתחת לרכב ומסביבו, לוח מכוונים דיגיטלי 10.25 אינץ', בקרת אקלים דיגיטלית כפולת אזורים עם פתחי מיזוג אחוריים ועוד. רמת הגימור האמצעית, טיטניום, כוללת בנוסף חימום מושבים קדמיים, דלת המטען חשמלית, גג שמש חשמלי פנורמי נפתח, זוג משטחי טעינה אלחוטית לנייד, אפשרות שליטה חשמלית על מושב הנוסע דרך המושב האחורי ועוד. רמת הגימור הבכירה, האדוונצ'ר 4x4, כוללת גם הנעה כפולה עם בורר מצבי נהיגה חכם, בעל 7 מצבים שונים, חימום מושבים קדמיים ואחוריים, עברור מושבים קדמיים, מסך מולטימדיה בגודל 14.8 אינץ' ומערכת שמע משודרגת עם 8 רמקולים מתוצרת סוני לצד סוגה עילית מתקדמת. המחיר של הגרסה הראשונה הוא 169,900. יש פה בשורה אמיתית לצרכן הישראלי, לגמרי מפתיעה, עם שורה ארוכה של אביזרים שיעניקו לו תחושה של רכב ברמה הרבה יותר גבוהה. רמת הגימור הבאה שנחשוף היא הטיטניום, שמוסיפה את האבזור הבא, גג שמש פנורמי, פתיחת המטען חשמלי, אגב הגג פותח את כל הגג ונותן תחושה של חופש, והמחיר של הגרסה הזאת גם כן מאוד אטרקטיבי, 178,900 לגרסת הטיטניום, גרסה מדויקת, חזקה, שתיתן מענה ללקוח הישראלי. רמת הגימור שתחתום את ההשקה של ג'קו 7 היא האדוונצ'ר, רמת גימור העליונה שתספק גם הנעת 4x4 עם מסך 14.8 וכמובן טכנולוגיית ארדיס עם 7 מצבי נהיגה ועם המון פיצ'רים נוספים. והמחיר שלה 199,900. חברים, ראינו את המחירים, הם תחרותיים ביחס לקטגוריה הזאת. אמנם ציפינו שגרסת הכניסה אולי תתחיל במחיר קצת יותר נמוך ולא עם פער כזה נמוך יחסית מגרסאות הכניסה של מותגים מוכרים אחרים, אבל בכל מוביל אומרים אנחנו פה גם עדכנו את הרכב הזה ברמת אבזור גבוהה כבר מגרסת הכניסה, ואלינו מצרפים גם אחריות נדיבה ל-5 שנים או עד 150 אלף קילומטר לרכב. כבר עם תחילת השיווק, 11 מרכזי שירות פרוסים ברחבי הארץ לטובת שירות למותגים החדשים. ברוכה הבאה לישראל, אני מקווה שבקרוב מאוד כבר אני ארוך נסיעת מבחן ראשונה לדגם.